10:13, זנחנו רגע את הזירה הפוליטית, אנחנו חוזרים לדבר על צמרת המשטרה, ואיתנו על הקו כתבת גלי צהל לענייני משטרה וחברת העיתונאיות, הדס שטייף, בוקר טוב. בוקר טוב גם לכם. אז כמו שאמרנו, אנחנו נדבר איתך גם על נושאים אחרים, אבל נפתח קודם כל בצמרת המשטרה. איפה עומדת המשטרה היום בפרשה מביכה מאוד, ש9 ניצבים... 6. כן, סליחה. חשודים לכאורה בעבירות מין. מין ושחיתות. כן. הדס? במתנה יש... זה מתחלק, אבל נכון שהפרשה האחרונה של ניסי מור, סגן המפכ"ל, היא הפרשה המביכה ביותר, בעיקר לנוכח העובדה שמדובר במספר 2 בארגון, ובעיקר כשמדובר בקצין בכיר, שבעת שהוא מבצע את המעשים החמורים, בסביבה שלו, החברים שלו, הקולגות, ניצבים אחרים, משלמים מחיר ועפים הביתה, והוא כאילו לא מבין, הוא ממשיך להתנהג כפי שהוא מתנהג. אז זאת המבוכה המאוד מאוד גדולה. אבל אם אתה שואל אותי, בסך הכל, אני מאמינה, וטל מכירה גם את עמדתי, אנחנו נמצאים בסוג של תהליך של התנקות. מה שהיה כבר לא יהיה. וזה תהליך ארוך שלוקח זמן. אז כמו שבכנסת, בלשכת נשיא המדינה, במקומות אחרים, התהליך הזה, האי קבלה שעבירות מהסוג הזה תתבצענה ותהיינה, וזה מוקצה וזה יוצא החוצה, אז גם במשטרה זה קורה, והמשטרה מתנקה, זה לוקח יותר זמן בארגון מהסוג הזה, מפני שמדובר במערכות יחסים של מפקדים, מרות ופקודות, שוטרות וקצינים בכירים. זה לוקח הרבה יותר זמן, החשש, הפחד הוא הרבה יותר גדול, אבל הנה, תראו, תוך כמה ימים 2 קצינים בכירים, היום גם יפוטר המפכ"ל. צריך לקבל את זה דווקא בחיוב, וזה מה שאני רואה לפחות. הדס, אנחנו מכירים את הסיפור של עמנואל רוזן, את עמדת בראש תא העיתונאיות בחשיפה הזאת, ואנחנו יודעים איפה נמצא עמנואל רוזן היום, מחוץ לתקשורת, אבל אני כמעט בטוחה שרוב התקשורת הייתה מודעת לככה שניצבים לא מעטים מנצלים את מרותם על פקודות. במקרה של ניסי מור, ידעו על רקע כזה או אחר של יחסי מין בין פקודות לבינו? תראי, ואת יודעת את זה טוב כמוני, היית שותפה. נכון. ואין לנו את חומר הראיות, אין לנו מה לעשות. ואין תלונות, אין מה לעשות. נכון. שמועות יש. אני יכולה להגיד לך שבמקרה של ניסי מור היו מספר מכתבים אנונימיים שהגיעו בגין מעשים דומים למחלקה לחקירות שוטרים. זה נבדק. פנו לשוטרות. מה לעשות? השוטרות סרבו לשתף פעולה, לא הגיעו, הכחישו, כל אחת וסיבותיה איתה. אני יכולה לומר שיש כאלה ששיתפו פעולה כי הם זכו לטובות הנאה. מדובר במפקד שהעניק להם כל מיני, כולל דרגות, אז הדברים איכשהו לא באו לידי ביטוי. אבל הנה, בסוף התהליך, משהו קורה והדברים יוצאים החוצה. ועל זה אנחנו צריכים להגיד תודה. כן. טוב, המטרה שלשמה התכנסנו כאן זה לדבר על דיסלקציה. אני רוצה גם להציג את פרופסור אמירם רביד, הוא פסיכולוג קליני. שלום לפרופסור רביד. בוקר טוב, אני שומע מעט חלש. אוקיי, אנחנו כבר נסדר. אבל מקווה שאני נשמע. נסדר את הקו. הדס, את דיסלקטית, מתי הבחנת כדיסלקטית בעצם? אני אומללה. אני אומר את זה בכנות גמורה. אוקיי. תראי, מה לעשות שבזמני כשאני הייתי ילדה, נערה, צעירה, לא ידעו מה זה. אני כבר עברתי את גיל 50 ופעם זה לא היה משהו שידעו והכירו. והילדה שזאת הייתי אני נאלצה להתמודד עם שגיאות כתיב נוראיות. עם חוסר ריכוז גדול. מצד שני, היו לי המון דברים אחרים שלילד רגיל לא היה, ואז נאלצתי להתמודד עם עונשים קשים מנסוף, ובטח יגיד המלומד שמולי כמה קשה להעניש ילד שהוא דיסלקטי, דיסקרפי, עם הפרעות קשב, ונותנים לו לכתוב 100 פעם את המילה אנציקלופדיה, כי הוא טעה, או מילים אחרות, שהיד כואבת והיא גם ככה לא נענית, כי זו הלקות בין היתר.
ואיך גיליתי שבעצם הידד יש רפואה ושם למחלה הזאת, שתמיד חשבתי שאולי אני פחות חכמה מאחרים, למרות שידעתי שאני לא. הבן שלי, נולד לי בן בשעה טובה ומוצלחת, ומיד הבחנתי שהוא סובל מאותם סימפטומים שלי. הלכתי איתו לאבחון, מה שכבר היה, והתגלה שם המחלה ולקות הנוראית שלי. והנה, כך גיליתי שאני בעצם שייכת לציבור שלם של אנשים שסובלים גם דיסלקציה וגם דיסגרפיה וגם מה שרק תרצו. זאת אומרת ש40 שנה לא ידעת בכלל מה התופעה הזאת שאת עוברת. כן, ממש, אני לא יודעת אם 40 שנה, אבל 30 שנה לפחות לא ידענו מה זה, כי לא ידענו מה זה, זה משהו חדשני, דופן, וכמוני אני מכירה הרבה מאוד. אני יכולה לספר לך שאני הייתי רמאית גדולה מאוד, כי לא יכולתי לכתוב בעצם, וגם היו לי שגיאות כתיב, אז הייתי עושה כאילו כתוב לי משהו במחברת, אבל לא היה כתוב לי כלום, כי הצלחתי לשפר אצלי יכולות אחרות, כמו למשל דמיון מפותח ולקרוא מתוך המוח, או למשל צילמתי בהיסטוריה, נהגתי לצלם עמודים שלמים, ואחר כך להוציא אותם מתוך הזיכרון, ולהעתיק ממה שאני ככה צילמתי כדי להתגבר על הלקות הזאת. פרופסור אביב, האם באמת אפשר, כמו שהדס ציינה, לגלות את האבחון הדיסלקטי בגיל מאוד צעיר, או שזה מתפתח בהמשך? בוקר טוב, בואו לרגע נעמיד דברים על דיוקם. המילה דיסלקסיה, התרגום שלה זה הקריאה או חוסר קריאה. זה הפך להיות שם כללי לליקויי למידה מגוונים ביותר, החל מתקלות ספציפיות בקריאה, כתיבה, חשבון. היום מדברים הרבה יותר על ADD, Attention Deficit Disorder, מדברים על לקות למידה. לא אכנס לכל הפרטים כי זה קורס שלם באוניברסיטה, אבל בעיקרון זאת תקלה שגם אנשים אינטליגנטים סובלים ממנה, ובדרך כלל רק אנשים אינטליגנטים חושבים את עצמם לטיפשים. הטיפשים קצת פחות, ואחת הבעיות הגדולות בחוסר אבחון או באי בהירות ממה אני סובל, זה פגיעה חמורה מאוד בדימוי עצמי, כי אצל ילדים בדרך כלל זה הולך למשהו מאוד פשטני, אני טמבל, אני לא יודע, אני לא מבין. היום הרבה יותר מבינים את המהות של התקלה, את דרכי הסיוע, האבחון, את דרכי הסיוע. עדיין לא הגענו לתשובה מלאה מה בדיוק בוויירינג, בחיווט של המוח גורם לתקלה זו או אחרת, אבל יש כאמור טווח מאוד רחב של לקויות. זה יכול להיות ליקוי למידה רגשי ולא נוירולוגי? אני אותך פחות שומע, דס. לא, זו טל. טל, כן, סליחה. השאלה שלי אם זה יכול להיות ליקוי למידה רגשי או נוירולוגי? אני חושב שאנחנו עוסקים פה במושג נוסף, והוא הבחנה מבדלת. כלומר, אחת הבעיות באבחון זה שאתה צריך לדעת מה זה כן ומה זה לא. ובדרך כלל די נדיר שזה יהיה רגשי, כמעט במרבית המקרים מדובר באיזושהי תקלה. פעולת קריאה היא פעולה מאוד מסובכת. למי שלמד לקרוא וקורא שוטף, זה נראה דבר נורא טבעי ונורא פשוט. אבל זו פעולה מוחית מאוד מאוד מורכבת. עובדה שבין שאר התכונות הייחודיות לבני אדם, קריאה היא אחת מהם. וזה לא דבר שבא באופן טבעי, אתה צריך ללמד אותו. יש ילדים מכוננים שמצליחים לפעמים בגיל צעיר ללמוד בכוחות עצמם, אבל בעיקרון זה דבר שצריך ללמד אותו, ואם יש איזושהי תקלה, הדבר לא הולך, ונדרשת השקעה מרובה בדרכי הוראה מתאימות. עד כמה אתה מכיר מטופלים שלך עם דיסלקציה והפרעות קשב שהגיעו כל כך רחוק כמו הדס? תביטי, האמת שאם את לוקחת את הסטטיסטיקות מדברות,
על בין 5 ל-25% באוכלוסייה שסובלים מזה. כשיש לך מספרים כאלה, זאת אומרת שאנחנו מדברים על ריינג', על טווח של דיסלקסיות חמורות לכאלה שהם, או לקויי למידה, אני מעדיף את השימוש כרגע, חמורים יותר או חמורים פחות, ובדרך כלל יש אנשים שלמרות שיש להם לקוי למידה, השקיעו הרבה מאוד מוטיבציה, הרבה מאוד מאמץ. אגב, אנשים כאלה הרבה פעמים גם מאוד יצירתיים, אז הם מוצאים דרכי עקיפין או דרכים חלופיות על מנת להשלים את החסר ולהתמודד. אגב, כשאני למדתי באוניברסיטה, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, הייתה לנו אמונה שהדברים האלה חולפים בסביבות גיל ההתבגרות, והיום אנחנו יודעים שזה נשאר איתך, רק אנשים מצליחים לפתח דרכי חליפין, דרכי התמודדות, גם טכנולוגיות היום מאוד מסייעות. ברשותכם אני אפנה את הפרסום שמפרסמת המועצה לשלום הילד, שככל שהשקעת הרשויות בחינוך גדולה יותר, שיעור הזכאים לבגרות גבוה יותר. האם יש קשר לכך שברגע שילד אינו, שמאובחן עם קשיי למידה, לא מקבל את המשאבים הנכונים, האם הקשיי למידה שלו הולכים וגודלים ככל שהוא מתבגר? באופן מוחלט, כן. באופן מוחלט, אם אתה לא מטפל בצורה מתאימה, אם אתה לא עוזר בצורה מתאימה, אתה מקפח פוטנציאל של מישהו שיכול היה להיות תקין כמו כולם, או כמעט כמו כולם. אני מוכרח להעיר פה הערה שוודאי חלק מהמאזינים שלנו מתייחסים לזה. לקות למידה טוענים שזה דבר שמאוד אופייני באזורים עשירים. אני יודע, ביישובים כמו רעננה, רמת השרון, צפון תל אביב, יש הרבה יותר לקויי למידה. למה? כי אנשים עשירים הולכים לפסיכולוג והוא מאבחן את הילד שלהם כלקוי למידה וממליץ להם על התאמות, ואנשים זוכים שלא בצדק הטבה שלא מגיעה להם. כן, הדס. אנחנו מדברים על לקות למידה שהיא מולדת של אנשים שכמוני, לא? אנחנו לא מדברים כרגע על כל אחד שמוצא לעצמו את הדרך להתפטר ולעשות ולקבל הקלות. לא, אנחנו מדברים על בעיה אמיתית. אני חייבת להודות שלמרות גילי כבר לא צעיר והמתקדם, הלקות הזאת לא נעלמת. ההפך, היא מחמירה עם השנים. זהו, אז איך היא מחמירה? בואי תספרי לנו מה עובר עליך היום. אני אגיד לך מה, אני פשוט חייבת לרשום לי בנקודות המון דברים. יש לי תפזורת נוראית, הראש שלי אחרי כמה דקות של הקשבה שט בכלל למקום אחר, והדמיון שלי בכלל פרוע, ואני ממש משקיעה המון אנרגיה, גם באיך שאני מדברת, גם במה שאני אומרת, גם לבדוק שחס וחלילה אני לא שוגה ולא טועה, בוודאי בשמות של אנשים זו תקלה איומה, וכעיתונאית זה נורא ואיום. אני פשוט שוכחת שמות של אנשים מאז שאני מכירה את עצמי, לא יודעת שמות של אנשים, בוודאי שלא דברים אחרים, לא תארים, ולכן אני נמנעת מלהגיד שמות של אנשים. ושוב, החוסר ריכוז הזה, שהנה, קורא לי עכשיו למשל, הוא חוסר ריכוז שמופרע על ידי כל דבר. שאת מוציאה יותר מדי אנרגיות לסביבה. כן. כי אני מטפלת ביותר מדי דברים בעת ובעונה אחת. אבל מצד שני אנחנו מכירים אותך כהדס החדה, יודעת מה שהיא זיכרון מעולה, את זוכרת אירועים שקרו הרבה לפני שנים, של ניצבים וכדומה, אז... זה בדיוק העניין, שבגלל שאת עם לקות מאוד מאוד גדולה, את מפתחת מיומנויות אחרות, את משקיעה בדברים אחרים שהם, נכון, המוח שלי מאז שאני זוכרת את עצמי, הוא ממש מתוכנת כמו מחשב, עם תאים. אני רק צריכה להגיד, רגע, כמה שניות, אני ממש מחפשת בדמיון איזה תא ומה אני צריכה ואיפה תהיה הקטימה, ומוציאה את זה עוד הרבה לפני שידעו מה זה המחשב, ככה אני עבדתי. כן. פרופסור אביב, הדס מספרת שהבן שלה גם... לא שומע, הדס מה? הדס סיפרה מקודם שהבן שלה גם יש לו הפרעות של קשב וריכוז וכדומה. אני רוצה לשאול אותך, זה גנטי? אחת ההשערות שיש מרכיב גנטי, אין הוכחה, יש... בואי נגיד ככה, אם הורה יש לו לקות למידה, יש הסתברות גבוהה או הסתברות לא נמוכה שגם לילדיו תהיה רמה זו או אחרת של לקות, אבל יש ילדים שיש להם לקות בלי שלהוריהם או למשפחתם, כלומר זו תופעה שיכולה להיגרם לא רק בגלל תקלה גנטית. אבל אני רוצה לרגע להשלים את המשפט הקודם.
אני חושב שמה שהדס מציגה זה דבר שמאוד חשוב, כי יצא מצב די מוזר, שזה לקות למידה היא המום היחידי שאנשים נחשדים בו, לא מתביישים בו, ומי שמתבייש, וכאילו ההאשמה היא שמתחזים שיש להם לקות למידה. וחשוב לזכור שאנשים, מרבית האנשים שיש להם לקות למידה, אכן יש להם לקות למידה, וזה חיים בהחלט לא קלים, ואסור לזלזל לא באבחון ולא בהתאמות. אנחנו גם היום יודעים על טיפולים תרופתיים בסגנון הריטלין שמשנים בצורה מאוד דרמטית את היכולת להתרכז. זה לא עובד על כולם, זה לא תמיד יעיל באותה מידה, אבל יש ילדים שזה הציל אותם, משום שפתאום נצטללו מחשבותיהם, כביכול. כן. יש מחקרים של לכאן ולכאן בעניין תרופת הריטלין. הדס, השתמשת פעם בריטלין? לא. ממש לא. אוקיי. הרבה סטודנטים דווקא משתמשים, אני יודע. בית היום לא מרגישה צורך להשתמש בריטלין, אני כבר כל כך מורגלת, ממש באופן סזיפי לחנך את עצמי מכל ההיבטים שאני לא נזקקת לזה, אבל הבן שלי כן נזקק לריטלין. עד כמה רציתי באמת לשאול, כי גם אני בגיל בוגר גיליתי את הקטע הזה של מה שנקרא קשיי למידה בלימודי התואר האקדמי. עד כמה יש חשיבות... לא שמעתי, בגיל בוגר גילית? גיליתי את קשיי הלימודה. זאת אומרת, עשיתי אבחון בגיל בוגר. עד כמה יש חשיבות לכך כמו שאמרתי קודם, הסטודנט או מי שלומד לתואר אקדמי, הבוגר, מגלה את קשיי הלימוד רק בגיל מבוגר ונקלע כמו לקשיים שסיפרת עליהם קודם בצורה בוגרת? האם יש דרך יותר קלה להתמודד עם זה בגיל בוגר מאשר בגיל צעיר, לדעתכם? היתרון של הבוגר זה שהוא יכול לקבל החלטות עצמאיות. היתרון של הבוגר זה שנוספו לו כוחות כמו מוטיבציה, הכרה, מודעות עצמית, והוא לומד למען עצמו ולא למען הוריו. אז כל מיני תופעות לוואי שאנחנו מוצאים אצל ילדים, אצל הבוגר שהחליט ללמוד, מפצה המוטיבציה והאינטליגנציה. מצד שני, ברגע שיש מודעות לסוג הזה של תקלה, יש דרכים, יש טכניקות ללמוד שמקלות עליו, פחות, יש יותר התמקדות בלימוד וניסיון לסלק כל מיני גורמים מסיחי דעת. אתה יודע, יש ילדים שלומדים עם מוזיקה ברקע, למרבית האנשים לקויי למידה זה מפריע. כי יש, אחד הדברים שמאפיינים את לקות הלמידה שעליה אנחנו מדברים, זאת הסחת דעת. כל מיני גירויים שוליים בסביבה מושכים את תשומת ליבם ומתקשים להתרכז בעיקר. וגם זה לא שאני פה עוסק בשיווק תרופות, אבל יש מקרים שבהם התרופה כן מקלה, או לפחות לפני בחינה, משהו כזה. למיטב ידיעתי, למרות המוניטין הגרוע של ריטלין, הוא לא כל כך עוזר לאנשים שאין להם לקות למידה. ולעומת זאת, הוא כן יכול לעזור לאנשים עם לקות למידה. שוב, הכל בייעוץ עם רופא, אני לא אתן כרגע עצות בשידור. אבל בהחלט מודעות והבנה ממה אני סובל היא דרך להתמודד עם לקות. טוב, בואו נסיים באופטימיות. אם הדס, אני וחגי גם מאובחנים עם בעיות קשב וריכוז, והגענו למה שהגענו, אז יש אופטימיות. יש לי חדשות בשבילך, אני פרופסור מלא, וגם יש לי בהיסטוריה לקות למידה ועד היום. אולי לא חמורה כל כך. אז המעגל הושלם. המעגל הושלם, מה שנקרא. אין חוכמה להשתבח בזה, כי יש כאלה שפשוט אצלם זה בעוצמה נמוכה יותר, אבל יש כאלה שיותר קשה להם ופחות קשה להם. אז החכמנו בנושא בעיות הלמידה ואבחונם. תודה רבה לכם, הדס שטייף, פרופסור אמיר אמרביב, נעמתם לנו מאוד. תודה, ביי. פרסומות וחוזרים. רדיו אפולה והעמקים, קפה לנד ורפולה.